שיט, זה כבר מסריד ואתה עלי את זה, איזה טעות. היי לכולם, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק של... ערוץ שלי חמודה, מה נראה לך? אוהבים אותי יותר ממך. לכם בו! אז תודה שחזרתם לעוד סרטון. שאלתי אתכם באינסטגרם, בסקר, אם אתם רוצים אחד לאחד המוגזמת של סוויטוויט ודומינוס. ואתם רשמתם ברור עם 67%. אז כמובן שהרוב קובע. ואני הולכת לעשות לכם אחד לאחד המוגזמת של סוויטוויט ודומינוס. אנחנו הולכות לעשות להם אחד למוגזמת. אנחנו הולכות לעשות לכם אחד למוגזמת. תודה רבה, היי, אני גם פה, היי, היי. נכון, שמעתי שזה פינה גם שלי. זה הפינה שלי. בקיצור, הלכנו לטחון פיצה, ביוש. ביוש, אילה, ביוש. צי כבר, צי מהאוטו, צי! את מוגזמת. אני מזמינה. אין מוגזמת? הרסנו את כל הפאנץ'. יצאנו להביא מוגזמת ואין מוגזמת, עכשיו אנחנו צריכות לנסוע הביתה ולעשות. כאלה גרועות. One hour later. יואו, פיפי, נסענו עד לחולון. אני מתפטרת, אבל מה זה מתפטרת? לאלתר! אני רוצה את המכתב פיטורים שלי. יא, אין לשלח, שירן מתתיהו, עד מתי? מאוד סובלת, מאוד, מאוד. תביא לאכול כבר. הפיצה בידינו, חברים. וואי וואי וואי, אומייגאד. טוב, אז עכשיו אנחנו ניתן, ואז אנחנו פשוט נכין כזה אחד לאחד. עם הרצח. שלמות. טוב, אני מפרקת פה חצי פיצה, זה נראה לגיטימי. אז נראה לי שאנחנו הולכות לנסות לעשות אחד לאחד, נכון? קל. לטס גו! בקערת המיקסר נשים שתי כוסות קמח, שתי כפיות סוכר, כפית שמרים יבשים ונערבל. כמובן שאפשר לעשות הכל עם הידיים. נוסיף 3/4 כוס מים פושרים ונמשיך בערבול. נוסיף 3 כפות שמן ונמשיך ללוש 8 דקות. בסיום נוסיף חצי כפית מלח וערבול קצר. מתקבל בצק רך וגמיש. נעביר את הבצק לקערה מקומחת וניתן לו לטפוח כשעה. וואי וואי, איזה בצק! נעביר את הבצק למשטח העבודה, נחלק לשניים ויצאו שני פיצות. נרדד כל כדור לעיגול בעובי סנטימטר. נעביר לתבנית תנור עם נייר אפייה. נסמן בצורה הזו בעזרת גלגלת או סכין. נזלף גבינת ריקוטה ונוסיף מעט מוצרלה מגורדת. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-20 דקות. בסיום האפייה נוסיף נוטלה. מלא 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 נוטלה. נוסיף עדשים צבעוניים ומטבעות שוקולד לבן. וטאדאם! וואי וואי איזה ריח. וטאדאם! וואלה נראה בול. ונכון, למבחן הטעימה. אין עליך, בטוח. אין עליך, סבוש. וואי, וואי, וואי. כן, מה אתה אומר, אדון אברהם? הוא גם נהדרת, נהדרת ממש. האמת פופי. יוצא לך אחד לאחד באמת, כאילו. טעים? מדהים. אז תכינו בבית, ולייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות. ותרשמו לנו בתגובות מה הייתם שמים על הפיצה שוקולד שלכם. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון.